בזריזות מטרו, והחיבור שבין הסניפים הוא כזה. יש לנו 3 סוויצ'ים אמפטי, יש לנו פה חיבורי Fast Ethernet. אני חושב שהראיתי כבר איך עושים את זה, אבל בכל מקרה, סוויץ', בתוך הסוויצ'ים יש סוויץ' אמפטי, לוקח סוויץ' אמפטי לכאן, נכנס אליו, מחבר אותו, וככה. קופר ג'יגה זה החיבורים הרגילים שאנחנו מכירים, שזה מתחבר בעצם מפה לפה, כאלה. והחיבורים הפייבר מתחברים עם זה, פייבר ג'יגה, מכניסים אותם. תכניסו כמה שאתם צריכים, תדליקו חזרה, תצאו. לא צריך הגדרות לזה, זה מטרו, בסדר? אחרי שחיברתם את זה, חיברתם בעצם פייבר לפייבר, פייבר לפייבר, פייבר לפייבר. זה בעצם דברים שמסתדרים לבד, כמובן לא לשכוח להדליק את זה חזרה, אחרת זה יישאר לכם קבוי. עכשיו, כמובן בסרטון הבא אנחנו נראה איך אנחנו חיברנו את 3 הדברים עם ניתוב, אבל הרעיון הכללי, מה זה הניתוב? הניתוב זה בעצם, נותנים לנקודה הפנימית בראוטר שמחברת כל ראוטר לראוטר, נותנים לו IP באותה רשת, אנחנו עושים 10.1.1, זה יהיה בעצם 1.1.1, זה 1.1.2, זה יהיה 1.1.3, אז אנחנו קודם כל מדליקים את נקודה 0.1 בכל ראוטר ונותנים לה IP. מעבר לזה, אנחנו קוראים לאזור הזה Area 0 ונותנים לו ניתוב OSPF 1. מה זה נותן הניתוב? הניתוב בעצם אומר, כל אחד יפרסם ב-OSPF, הוא אומר, תשתמש בניתוב OSPF, אני מפרסם לעצמי מה הרשתות הפנימיות שלי, ובעצם ברגע שאני מפרסם לעצמי, כבר כל כמה זמן הראוטרים ביניהם יספרו אחד לשני מי הם הרשתות הפנימיות שלהם. כך יהיה תקשורת גם, אפילו אם לא כתבתי ישירות איך להגיע, כל ראוטר ישאל את החבר שלו והוא ידע מי נמצא בצד השני שלו. זה מבחינת זה. מה הרשתות הפנימיות של ראוטר 1? אז אמרנו, זה הווילנים שנתנו להם מטרים 281, 2, 3, 4 בסניף ראשון. אז בסניף שני אנחנו נראה שאנחנו נשים 11, 12, 13, ובשלישי אנחנו נשים 21, 22, 23. ובעצם הם ידברו בזכות אותו פרוטוקול ניתוב, שאנחנו נראה איך מכניסים אותו תכלס בסרטון הבא.